האמת שהרבה זמן לא הקלטתי, ואני רוצה להסביר לך למה קצת, ולתת לך גם עצה מהלב שלי. כל התקופה הזאת, החוסר שגרה, חוסר ודאות, מקומות שיותר הזקות, מקומות שפחות, ממש גרמו לי לרצון שנייה להסתגר, שנייה להביט פנימה, מה הצורך שלי העמוק, מה הצורך של המשפחה שלי, לא לרוץ החוצה, לא לרוץ לעשייה. כמובן שטיפולים שהיה לי ופגישות קיימתי, אבל הרשתות, החוץ, הרעש, לא היה לי מתאים באותה תקופה. וגם היום, פתאום כאילו יצא החג, פותחת חדשות ורואה שיש הסכם. מאיפה זה נפל? מה קרה? מרגישה היום בבוקר כולם רצים, הולכים לשגרה, הולכים לעבודה, כאילו כלום לא היה. ואני כולי ככה, בפנים עדיין מנסה לעבוד על עצמי, מנסה לבדוק מה קורה, איך אני מרגישה, האם אני רוצה לרוץ עוד פעם לשגרה ולדברים. ואם משהו למדתי מכל התקופות האלה שאנחנו חיים, נראה לי שמהקורונה ועד היום, זה שנייה להקשיב לעצמי, להקשיב ללב שלי. כל הזמן אנחנו רצים, כל הזמן אנחנו מחכים לחזור לשגרה. אבל כל התקופות האלה מנסות ללמד אותנו משהו. מה התקופה הזאת באה ללמד אותך? מה התקופה הזאת באה ללמד אותי? וכמובן שזה מאוד אישי, כמובן שגם בכללי, כעם, כאנושות. אבל מה שאני רוצה להגיד לך, ומה שאני רוצה למסור לך, זה שנייה תעצרי. תעצרי להקשיב ללב. אני היום למשל עצובה. מרגישה שאני צריכה המון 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 לעבד כל מה שעבדנו, וזה בסדר. אני חוזרת היום לעבודה וחוזרת להקליט לך, כן, ולתת לך את המסר שאני רוצה להעביר לעולם. אבל ממקום של התבוננות, ממקום של רגע, ממקום שאני לא רוצה שנייה לחזור כאילו כלום לא קרה, כאילו כלום לא היה. עדיין יש חוסר ודאות, עדיין לא יודעים מה יקרה. אני רוצה שנייה, היום, להתחיל לאט. לחזור לשגרה, כביכול, אבל לאט, לאט, לאט. בקצב שהלב שלי מבקש, ולא הקצב שהחוץ מנסה להכתיב לי. וגם בקשרי האנוש שלי, אני רוצה שנייה, אחרי שניגשתי אליי, לגשת לילדים שלי, לגשת לבן הזוג שלי, לגשת לסביבה שלי, לאט, לאט, איתי. זה הקצב שלי, שאני זקוקה לו היום. ואני רוצה שתבדקי, וממליצה לך לבדוק באיזה קצב את רוצה ללכת היום. באיזה קצב את רוצה להתהלך היום. ומה הלב שלך מבקש כרגע. עצרי, תתבונני, ורק אחר כך תחזרי לשגרה. בשורות טובות וקיץ ביי.